תמיר גלזר, 27 אמיר ברקוביץ', 6 תמיר גלזר, 16 עידו שחר, אז קדימה ביתר. תומר לוי, באגף הימני, המשיך את הפריצה שלו, תומר לוי בכדור תוך החווה, זה מסוכן, הנה 1-0! איזה יופי של ביצוע! מכבי פתח תקווה 1, ביתר תל אביב בת ים 0, עידו דוידוב! מגיע ראשון לבולה הנהדר הזה, שער בכורה עונה לדוידוב! בוא נראה את הניסה של ביתר תל אביב בת ים עכשיו, אם להעמיד בתוך החווה, מה אומר השופט? כדור עונשין מ-11 מטרים! כדור עונשין מ-11 מטרים לביתר תל אביב בת ים! עידו שחר, אחד על אחד מול יוסי גינצבורג, שחר! 1-1! עידו שחר עם שערו השני העונה, משווה, מאזן כאן את התוצאה ל-1-1 בנס ציונה. היתרון של פתח תקווה מחזיק מעמד בסך הכל 2 דקות. הפתיחה, קיבלנו יופי של פתיחה למשחק הזה. עבדה, עוד כדור רוחב מסוכן, לידור כהן! לידור כהן עם ה-2-1 למכבי פתח תקווה! 6 דקות בתוך המחצית השנייה, הג'וקר של גיא לוזון מהספסל עם שערו השישי העונה, מכבי פתח תקווה 2, ביתר תל אביב בת ים 1. לידור כהן עם הכדור החופשי, כהן פרץ לוקח, והנה מגיעה שריקת הסיום. זה הלך קשה מאוד עבור מכבי פתח תקווה, אבל הנה היא חוזרת, היא שבה למסלול הניצחונות, לוקחת כאן 3 נקודות יקרות מאוד, מנצחת 2-1 את ביתר תל אביב ובת ים. רגע, בוא נראה גיא לוזון, אני רואה שם אותו עם אטפלד, המאמן ההולנדי של ביתר תל אביב בת ים.